אז מה קרה? אז אחרי שמרתי לשאול את הבוס, אז הוא המשיך לשאול אותו עוד פעם את השאלה. אה, כן, אז הוא מה אמר לו? אמרתי לך, תשאל את הבוס. לא, הוא לא אמר את זה. אה, לא? הוא אמר משהו דומה. אמר לו, מה? לא הבנת שאמרתי לך לשאול את הבוס? כן. יפה. עד כאן הבנו את הסיפור, נכון? הילדה, נגיד, הילדה שלך, נגיד, הנכדה, בעל אבא שלה אומרת לה, אומרת לו, אני יכולה לעשות ככה וככה? אז הוא אומר לה, תשאלי את אימא. היא אומרת לו, אבל אפשר לעשות ככה? הוא אומר לה, מה, לא הבנת שאמרתי לך לשאול את אימא? יפה. עכשיו השאלה היא כזאת, בעיקרון, את אותו מסר, יש את הדרכים להעביר. תסתכלו. כשאתה אומר למישהו, הבנת שככה וככה? או כשאתה אומר למישהו, לא הבנת שככה וככה? מה ההבדל בין הדברים? לכאורה, זה אותו דבר. תעצור. תעצור. אתה אומר למישהו, נגיד, תשאל מישהו, תגיד לי, הבנת את מה שכתוב? זה בעצם לשאול אותו, האם הבנת את מה שכתוב או לא הבנת את מה שכתוב? אם לא הייתה אפשרות של לא הבנת, לא הייתה אופציה של הבנת. אם לא הייתה אפשרות לא הבנת, לא הייתה אפשרות של הבנת, נכון? זאת אומרת שכשאתה שואל מישהו, האם הבנת? תגיד לי, הבנת? בעצם נגיד, או לא הבנת. יפה, עכשיו גם הפוך, כשאתה אומר למישהו, תגיד לי, מה, לא הבנת? זה בגלל שיש אופציה של הבנת. זאת אומרת, תגיד לי, הבנת או לא הבנת? באותה מידה אתה יכול להגיד, לא הבנת או הבנת? אבל לכאורה, כשאתה אומר למישהו, תגיד לי, הבנת מה שאמרתי לך? או לא הבנת מה שאמרתי לך? אותו דבר, נכון? על פניו, אותו דבר. אז מה עדיף להגיד? הבנת או לא? איך עדיף לשאול מישהו? הבנת או לא הבנת? מה עדיף? הבנת. תראו מה אתה רוצה לשים בשאלה. יפה. קודם כל, אתה רוצה לשים בשאלה. עכשיו, אם נגיד מישהו, אתה רוצה למכור למישהו מוצר, נגיד. נגיד, אתה איתנו, נגיד שאתה רוצה לצאת עם מישהי לדייט. אתה אומר לה, תגידי לי, את רוצה לצאת איתי לקפה? ואז אתה בעצם שואל אותה, או את לא רוצה, נכון? אז לכאורה, אולי תגיד לה, את לא רוצה לצאת איתי לקפה? מה אתה תשאל אותה? רוצה? מה זה, את רוצה? אני שמח. את רוצה לצאת? ואז היא אומרת לך, בשמונה אני עושה משהו אחר, בזה נגמרה השיחה. אתה תשאל אותה, טוב, טוב, הבנו, הבנו, נעשה. עכשיו, אתה שואל אותה, את רוצה לצאת? את רוצה לצאת איתי לקפה? נכון? עכשיו למה? כי אתה רוצה בראש שהיא תחשוב על האופציה של הרוצה, נכון? יפה, אז אם עכשיו אתה רוצה שמישהו יבין אותך, מה אתה צריך להגיד לו לפי השיטה הזאת? רוצה? בלי לא. נכון. בלי לא. הבנת? כן. יפה, אבל אותו אדם אמר, לא הבנת את מה שאמרתי לך? לא הבנת את מה שאמרתי לך? מה ההיגיון בלומר, לא הבנת את מה שאמרתי לך? מה ההיגיון? לכאורה, זה גם יותר ארוך, יותר מילים, וגם יותר מילים, וגם כן אפילו יכול להגיד לו, כן, לא הבנתי. זה להקפוץ בדרך. יש שם הקיצה על הנבודות. מה זה אומר? שמה אתה רוצה להשיג? עובר עליה ביקורת בבחינה. תסביר. כאילו בדרך כלל, כל מבינה. יש שם משהו סמוי של... מה, יש לך בעיה בהבנה? אוקיי. טוב, הבנו את התשובה, אני אסביר את התשובה של מה שהוא ענה. רגע, שנייה. שנייה. תסתכלו. הבנת? האם הבנת? זו שאלה. האם לא הבנת? זו שאלה. כששואלים מישהו האם הבנת, זה בעצם שואלים אותו האם הבנת או לא הבנת? זו שאלה. כששואלים מישהו האם לא הבנת? זו שאלה. האם לא הבנת או הבנת? זו שאלה. עד כאן, כשאתה אומר האם הבנת זו שאלה, זאת אומרת, האם לא הבנת איזו שאלה? אלא מה? שלמילה הבנת ולמילה לא הבנת יש משמעות נוספת מעבר לשאלה שבדבר. זאת אומרת, שאתה אומר הבנת ולא הבנת, יש לה, יש לה משמעות נוספת. מה המשמעות? כי להגיד למישהו, אתה לא הבנת, זה בעצם להגיד לו, אתה טיפש. זה כמו, כשאתה אומר למישהו, מה, לא הבנת? זה כמו להגיד לו, מה, אתה טיפש? מה, אתה משוגע? עכשיו, אז אתה לא אומר לו מה אתה טיפש, עכשיו למה אתה אומר למישהו מה אתה טיפש? הוא אומר לך, לא, לא טיפש. ואז יש לו אינטרס להגיד לך, לא, לא, אני לא טיפש, הבנתי, הבנתי. עכשיו, אם באמת אותו אדם היה שואל, תגיד לי, אתה הבנת שככה וככה וככה? או, תגיד לי, לא הבנת שככה וככה וככה? אם הוא באמת היה עושה את זה כשאלה, שימי לב, אם הצורת ביטוי של לא הבנת הייתה בצורת שאלה,
אז באמת אתה הגיוני לומר, אם אתה כבר שואל את השאלה, תשאל, האם הבנת, או מה הבנת, או משהו כזה. אבל פה באמירה הבנת ולא הבנת, זה לא הייתה רק שאלה, זה גם הייתה סוג של אמירה, כאילו מה לא הבנת, זה כאילו היה שתי, כאילו פה שני משפטים, מה לא הבנת ואתה רוצה שאני אסביר לך? לא קולטת. לא, לא הבנת בעניין של מה, אתה טיפה, אז מה אם את לא קולטת, כאילו בעניין של מה, טיפשה? כאילו, עכשיו, איפה פה המניפולציה שבעצם עושים על המוח של השומע, איפה פה המניפולציה? כשאתה אומר לי שום מה לא הבנת, אתה בעצם יוצר לו התניה במוח שאומרת לו, אם אתה לא חושב את מה שאני רוצה שתחשוב, זה אומר שאתה טיפש. זה בעצם המניפולציה, ואז בעצם יש לו אינטרס להגיד לך, הבנתי, זה פירוש העניין. וכמה חוסף מתחש? אין, אותו דבר, זה כמו מה, אין לך כסף לקנות את זה? או מה, אתה מתכנסה על עצמך? נגיד, משהו כזה. זאת אומרת, בעצם יוצרים, יוצרים לך התניה במוח, שאומרים לך, אם תבחר בפעולה אחת, זה אומר עליך דבר רע. אומרת, זה סוג של מניפולציה. אתה רוצה שינו לך תשובה מסוימת. ואז אתה רוצה להגיד לבן אדם, תקשיב, אם אתה תיתן את התשובה הזאת אתה חכם, אם אתה תיתן את התשובה הזאת אתה טיפש. עכשיו איך אתה תגיד לו, ולכן כדאי לך לתת לי את התשובה הזאת, עכשיו איך אתה תגיד לו את זה, מה, בצורה מניפולטיבית, מה, לא הבנת? כאילו, ואתה אומר לו, בקטע של מה, אתה טיפש? אז אתה כאילו יוצר לתנאה במוח, אתה יודע, תגיד לי ככה, זה מה שאתה טיפש, לכן כדאי שתגיד לי אחרת. בעצם, אם אני מבין לך מה שאתה אומר, כשאתה מוסיף את המילה לא, אתה מוסיף ניפול. לא, לא בגלל זה, לא בגלל המילה לא, בגלל המשמעות הספציפית של לא הבנת. כי לא הבנת זה לא רק שאלה. נגיד למישהו, האם הבנת או לא הבנת, זה שאלה. אבל נגיד למישהו, לא הבנת, לפעמים כשאתה אומר לו מה, לא הבנת, או לא הבנת, זה כאילו, ללא הבנת יש משמעות נוספת. לדוגמה, ולכן נגיד, יכול להיות, נגיד דבר, כי ללא הבנת יש לו משמעות, אתה טיפש. כי לא להבין זה חיסרון. כי זה לא רק שאלה, תגיד לי, יש סוכר או אין סוכר? יש סוכר יכול להיות סבבה, אין סוכר יכול להיות סבבה, אבל לא הבנת, ולא הבנת יש חיסרון, ולכן יכול להיות מצב שדווקא יהיה הפוך. מה זאת אומרת דווקא הפוך? נגיד שהשימוש הפוזיטיבי הוא יהיה החיסרון. נגיד, מה, הפסדת? מה, פספסת את מה שאמרתי? אתה לא נגיד, מה, לא פספסת את מה שאמרתי? דווקא הפספסת הוא נגיד, הוא החיסרון. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר, שהצורת ביטוי עצמה מעבר לשאלה שמסתתרת בבנת או לא הבנת, לא הבנת, זה לא כן, יש איזה מסר נוסף שמולבש על השאלה, זה כאילו שאלה שבצורת השאלה אתה כאילו אומר משהו של תרתי משמע, כי זה לא רק הבנת או לא הבנת, יש בזה גם עוד משמעות נוספת. הבנת את זה? תגיד מה, לא הבנת את זה? מה, לא הבנת? צריך איזה שאלה. לא, לא, הבנתי, עזוב אותי, הבנתי. יש אנשים שמשתמשים, צריך תראה שיש אנשים שמשתמשים במקום להגיד הבנת או לא הבנת, אומרים, האם אני מסביר את עצמי מספיק? האם זה נשמע הגיוני? נכון, מה ההבדל? מה ההבדל? שאם אתה אומר, הבנת או לא, אתה בעצם אומר לי, תראה, אני הסברתי בסדר. הבנת או לא, עכשיו החיסרון הוא אצלך. זאת אומרת, הסברתי את עצמי מספיק טוב, זה בעצם, תראה, יכול להיות, אתה יש לך הבנה מצוינת, אולי אני לא הסברתי את עצמי מספיק טוב, השאלה, אצל מי החיסרון? אצל המסביר או אצל השומע? אז אם, אז פה יש תחכום מסוים, כי אם אתה רוצה שמישהו ירגיש בנוח לשאול אותך, תגיד לו, אתה חושב שהסברתי את עצמי מספיק טוב? כאילו, זה שאתה חכם, זה ברור. אבל לא יכול להיות שאני אסביר את עצמי אם אתה לא תבין. כנראה שאם לא הבנת, אני לא הסברתי את עצמי טוב. ואז זה בינם יותר קל להגיד, כן, לא הסברת את עצמך מספיק טוב, זה בעצם להגיד, לא הבנתי. אתה יודע, כי גם אם לא הסברתי את עצמי מספיק טוב, אתה אמור להיות מספיק חכם להבין. הרי כל הסבר הוא לא מספיק טוב. אם אתה טיפש, שום הסבר לא יעזור לך. לכן אתה גם...